לפרוץ את הקלאץ' איתם. אנחנו נשחרר, נרד כמה שיותר למטה, ניסה יותר מהר. לא יכול. היינו בפול. לא יכול, בשני פול ואז האוטו מרוחב. אין לי משיגור. בסדר, אני לא... בסדר, בוא נרד רגע למטה, תנסה לעלות במהירות מקסימלית, לא בפרפור. הלל, אז אני אעצר פה, תקשיב, אני נורא רוצה, אין לי בעיה לעזור לך עד מחרתיים, אבל האוטו הזה לא יכול עם הטרנספר הזה. תשחרר אותי. רגע, שנייה, תן לי רגע. מה זה, עליית אימי, אין לך שום סיכוי למשוך אותו בעלייה, אתה יודע? הנה, אני בקושי לבד עולה את העלייה הזאת, תשתבין את האוטו הזה. אשכרה אתה בקושי עולה, אתה יודע, דרך אגב. ששחרר אותי, לא נותן לך ששחרר אותי. לך פיקוד על זה. מבקש לעזור. מה אתה רואה? לתת? לתת או לא? מה? מהמצב הזה לכאן, אתה לא יכול בהגה ישר? לא, לא יכול, לא עובר. נעשה רגע לאט. כן, סתם ראשון. הגה ימינה. תשחרר אותי, אני מוער את הקלאץ', אני לא יכול, אני עם חצי קלאץ'. לא יכול. גלגל אחד מפרפר, הכל הולך אליו. תקשיב! יש פה, בתור אחריי, כל הריינג' רוברים והאלה יגררו את 2 קילומטר, אף אחד לא יבטל. מי יגררו? כל 17, האלה של ה... בוא ננסה עוד אחד. בוא ננסה עוד אחד, יאללה. לתת פעם אחת בזה, רק אז, תקשיב, יש פה רק עליות עכשיו. למה קלאץ'? יש רק קילומטר משהו של עליות. אין לנו לואו, רז. אני לא מקבל. לא מה? מה שנזכר, הם עושים לא שמה, בוא נסתכל ככה. כנס. בוא נסתכל ככה אחד. לא, כנס. בוא ננסה. לא, ואז נתפוס מהירות. אין לי לתפוס מהירות, אתה חי באספמיה, זה אוטו בלי כוח. אין לי הילוך כוח.
אני גם לא רוצה, זה גם לא רוצה. קלאץ'. בוא נעשה משהו אחר. בוא, קח אותי שם, תסתכל רגע, תיסעו מהטוב מאוד זה מה שאתה אומר, לא? עושים סיבוב בדשא הזה, ככה, ואז יש לנו שבוע. רז, אנחנו לא הולכים לסיבוב הזה בפעם אחת. אנחנו לא לוקחים אותו בפעם אחת. אנחנו לא שם בפעם אחת. יכול רק מפה. סיבוב על הדשא. כל המשך הספר דרך זה עליות עם פניות. זה לא פה, זה הפנייה הבאה. תקשיב, רז, לעצמנו, עם האוטו הזה, אנחנו בקושי עולים את זה, אתה לא מבין. זה לא שאני לא רוצה לעשות לך, אנחנו בקושי עולים את זה. הכל חובר לכיוון. אל תגזים, נו, ברגל אתה עולה. רז, תקשיב, התעלה בכניסה, בזינוק היום, בקושי עלינו אותה, זה תעלה. האוטו מפרפר קדימה וזהו. אין לנו לא לוק, לא שום דבר, אין לנו מה לנעוד אפילו. זה רץ לכיוונים. לא. מה נראה לך שאני לא רוצה לגרור אותך? מה? נראה לך שאני לא רוצה לגרור אותך? אני אשאר איתך גם עד הסוף. לא, טוב. נראה לי אנחנו מוותרים מהר מזה. לא, זה לא קשור למה אתה לא באוטו? למה אתה לא באוטו? כי זה לא יצליח, זה לא יעבוד עכשיו. אז זה לא יעבוד עכשיו כמו... אז תשחרר אותי. אז, עלייה, תסתכל, בוא הנה. עלייה. יש עוד מפה 1.5 קילומטר של עליות, עם פניות. טוב, יאללה, עשו. מנותקים? סע. הנה, נראה לי ידיים לנוסע או שאתה רוצה לנסות עוד משהו? קמתי עכשיו בצורה ארוכה, יכול להיות יאללה, קישה, חיברת? מה, יש סיבובים באמצע? מה? חיברת? סיבבתי. שב, רז. יש סיבובים? אם אני מתפרפר באמצע, אתה תנתק אותי. אפשר? כן, כן. מה למקרתי? מה למקרתי? איך אני תדע לטבעי? עצור. שבא לי תדע לי. שחרר. הם סיבובים? לא. אני מרגיש שהכל מתפוצץ לי באוטו. לא הגענו עד לפה, מה ההמשך?